אני אוהב אוכל, אבל אוכל הוא לא רק סלט ומרק. אוכל הוא הרבה מעבר לזה. אוכל הוא סוג של נחמה, קשר בין בני אדם, משפחה, אבל מעבר לכל, אוכל הוא גם סוג של ביטחון, ביטחון תזונתי. לפני שמחליטים מי ישב על הכיסא, דואגים מה יהיה על השולחן. לפני הכל, דואגים לביטחון תזונתי. דעו לכם שבארץ יש למעלה ממיליון איש רעבים, שקמים כל בוקר ואוכלים אוכל משמין וממש לא בריא. הם לא חייבים לחיות ככה. ממשלת ישראל יכולה לשנות את המצב. איך? פשוט מאוד. קודם כל, להטיל פיקוח מחירים על פירות וירקות במקום על אוכל משמין ולא מזין. ולא פחות חשוב, להקצות 225 מיליון שקל כדי לדאוג לביטחון תזונתי לאנשים הרעבים האלה. עוני הוא לא גזירת גורל, הוא רק עניין של סדרי עדיפויות. פורום עמותות המזון קורא לדאוג לרעבים ולהבטיח לפני הכל ביטחון תזונתי. בואו לתת יד למאבק. חפשו לפני הכל ביטחון תזונתי.